לארח יחד איתנו את מאיר חט. שלום לך, מאיר. שלום וברכה. תשמע, זה לא יהיה מוגזם לומר שעשרות רבות של שנים ומאות תובנות על מאחורי הקלעים של עולם הבנקאות ועולם העסקים ועולם האקדמיה הישראלית ככה עברו וחלחלו דרכך. ומתי אתה בוחר את התובנה הכי משמעותית בחיים מתוך העולם העסקי שעובר מסע ואתה מה שנקרא חי בו לאורו כל כך הרבה עשרות שנים, התובנה הראשונה שהיית רוצה של הספר החדש בארץ ובעתיד באנגלית, תיקח אותה איתו. מהי התובנה הזאת? התובנה הזאת היא שישנה מידה לא קטנה של טיפשות אנושית שמביאה לצרות גדולות. תן לי רגע. לבחור דוגמה אחת בולטת. כן. זו הפרשה של התמוטטות מניות הבנקים באוקטובר 1983. כאשר הפרשה הזאת היא פרשה מכוננת בכלכלה הישראלית, וכל אחד שניגש לבנק, והיום יש כזה אנטגוניזם לבנקים, יש זרעים שנזרעו עוד אז. אתה היית אז באיזה תפקיד? אני הייתי אז יושב ראש הבורסה. יושב ראש הבורסה הישראלית. ומדוע אני מזכיר את זה בהקשר לטיפשות האנושית, משום שאני במשך כמה וכמה שנים טובות, לפחות 4 שנים, לפני שהאירוע הזה קרה, הזהרתי שזה חייב לקרות. שזה חייב לקרות? לא יכול להימשך כך. הרעיון הזה שאתה דוחף שערי מניות למעלה, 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 בלי שום קשר לערך האמיתי שלהם, הדבר שיכול להימשך תקופה קצרה, יחסית זה נמשך הרבה יותר מפי שהייתי חושב זה יימשך. אבל הסוף זה נגמר כמו שאפשר לחזות מראש. אתה זוכר את הרגע הזה שאתה כיושב ראש הבורסה ומקבל, לא יודע אם זה היה על מסכי המחשב או איך בדיוק, מבין שמערכת הבנקאות של ישראל קורסת מול עיניך? המערכת לא קרסה, אבל הייתה בסכנת קריסה. שמע, מישהו, מה שנקרא, בסוף המדינה באה והצילה את זה, מה שנקרא, רגע לפני שהכדור הזה הגיע לרצפה, אבל המערכת כפי שהייתה בנויה... המדינה גם עשתה יותר מה שהייתה צריכה לעשות. כיוון שהמדינה הצילה לא רק כאלה שהפסידו, ולא היו הרבה שהפסידו, אלא גם כאלה שהרוויחו הרבה מאוד, והתמיכה הגורפת השאירה לא מעט אנשים. תכף נדבר רגע אחד באמת על התובנה הזאת ועל מסלול הפתרון, אבל חשוב לי לנסות להבין את החוויה האישית שלך, כשאתה מקבל, זה הטלפון, זה הצג מחשב, זה דיווח, שבא ואומר במשמרת שלך, כיושב ראש הבורסה, כמתבונן על עולם הכלכלה, המניות כרגע בצניחה. אני לא יודע, אני מניח שזה היה טלפון. בתקופה היא, ב-83 עדיין, צגי המחשב עוד לא שיחקו משחק חשוב בבורסה. אבל עצם הידיעה, הייתה אז ישיבת לילה, החליטו לסגור את הבורסה, והפסיקו את המסחר לתקופה הארוכה ביותר שהמסחר נפסק אי פעם. כן. כמה זמן זה נפסק אז? 20 יום. 20 יום. כן. ואתה בא ואומר, הטיפשות האנושית, כי בעצם מי בתוך הסיפור ובתוך המאמרים שכתבת והשיחות שעשית לפני ואחרי, מי מחזיק בכובע הטיפש? אני חושב שראשית כמובן מנהלי הבנקים שהיו צריכים להבין, זה דבר שאי אפשר להמשיך בו. אבל הציבור, יש פה תופעת עדר מובהקת. אתה רואה שמניות עולות ועולות ועולות, אתה חושב אולי זה טבע השוק הזה וזה יעלה ויעלה הלאה. וזאת הייתה טיפשות, מכיוון שכשהיה חושב את זה, היה מבין זה לא אפשרי. הדבר המתמיע הוא שגם לחוגי האקדמיה, רק מעטים עמדו על זה. זו תופעה שאם לא יחסלו אותה, יתחסל אותנו. וכשאתה מתבונן על הכאן ועכשיו של הכלכלה הישראלית, כן. ובא ולוקח מתובנת אז, והיום יש גם כן לא מעט תופעות שהן תופעות עדר, ולא מעט פרדיגמות שאומרים, זה רק עולה. ומה אתה בא ואומר, מה אנשים שצופים בנו היום ומקליקים, מנהלים בכירים, צופים אחרים, רואים אותך היום, ומה הם יכולים ללמוד לכאן ולעכשיו? הם יכולים ללמוד ש... אחד הכללים החשובים, הבסיסיים בכלכלה, היא הדבר שקוראים לו תופעת המחסור. כלומר, כמות המקורות שלרשותנו היא מוגבלת. מה שאומר, מה שעולה הוא גם ירד. לא, ואם אנחנו מחליטים להגדיל את השימוש, למשל, תקציב ביטחון יותר גדול, הוא חייב לבוא על חשבון משהו אחר. אין מצב שבו אתה יכול להגדיל ולהגדיל ולהגדיל. משאבים של המשק מוגבלים. אתה צריך להחליט מה סדר העדיפויות הנכון. השאלה אם סדר העדיפויות שלנו היום הוא הנכון.
לא בטוח בזה. אגב, אם נסתות רגע הצידה, כמו שאתה יודע, אני מוציא לאור בקרוב באמצעות... ואנחנו מוצאים לאור ספר שבאמת מביא... שעוסק במדיניות כלכלית. בדיוק. במדיניות הכלכלית הדבר המפתיע הוא שדברים שכתבתי לפני 40 שנה נכונים להיום. דברים שהיה צריך לעשות, לא נעשו, ועד היום הזה אנחנו בוכים על דברים שלא נעשו. תן לי תובנה אחת מתוך הספר, גם מתוך הספר החדש באמת, שאתה בא ואומר, מה שנכון לפני 40 שנה, כמו, אתה יודע, כמו הגאות והשפל של החיים, נכון ורלוונטי גם היום. תובנה שנייה מהסוג הזה. תובנה מהסוג הזה היא ש... אתה שוב צריך לקבוע סדר עדיפויות נכון לפעילויות שלך. ואתה ראית פעם אחר פעם שהכלכלה, המשק הישראלי לא קבע. אגב, אחד הדברים שסייעו לנו, דבר שליוון לא קרה, זה שהדוד האמריקאי עמד מאחורי המשק הישראלי ו... נתן לנו אוויר לנשימה במספר גדול של פעמים. אם אתה מחפש מעבר לאותו משבר של המניות, עוד רגע מאוד דרמטי בתולדות הכלכלה, זה התוכנית הכלכלית של יולי 1985. יחד עם שמעון פרס ויחד עם יצחק מודעי ויחד עם צמרת הכלכלית. אז המשק הישראלי שוב עמד ממש על עברי פי פחת. וחילצו אותו. ושוב, גם כאן לא הביאו את המהלך עד סופו. כי מה היה חסר? מה שהיה חסר הוא שהמשק כדי להתפתח, כדי לצמוח, זקוק להשקעות. אם אנחנו מגדילים את הצריכה, בין שהצריכה היא צריכה פרטית, בין שהיא צריכה ציבורית, אנחנו אוכלים, אנחנו פוגעים ביכולת שלנו להשקיע כדי להצמיח את המשק. זאת אומרת, אתה בא ואומר, חברים יקרים, יש עוגה. זה הכלי. הוא טיפה יגדל, הוא טיפה יקטן, אבל זה הכלי. ואם לוקחים את הכסף ושמים אותו לא בחינוך, שמים אותו במסות הולכות וגדלות בביטחון, בטנקים, במטוסים, במשכורות, באנשי הקבע, וזה רק הולך וגדל כל שנה, בסופו של דבר, כמו המניות של הבנקים, בסופו של דבר זה יקרוס לתוך עצמו, כי הכלי הזה הוא הכלי הזה. נכון, נכון. אני חושב שבאמת... תראה, אנחנו מתפארים בצדק, כן. שאנחנו נחלצנו לא רע מהמשבר הגדול של 2008. שהעולם עדיין לא נחלץ ממנו. אבל אם תבדוק מה מצבו של המשק הישראלי, תראה שוב, רמת חימוך לא מספיק גבוהה. ובירידה. דבר שישפיע על העתיד. אי שוויון גדול מעבר למה שאפשר לשאת לאורך זמן. עוני שהוא בושה. במשק הישראלי. עכשיו תגיד, מה אתה אומר מתוך הדברים האלה, ואתה מזכיר את אי השוויון, עמיתים ואנשים שאתה מכיר, שהיום נמצאים בצמרות הגבוהות של, של בנקים, של מוסדות מחקר, של גופים שמקבלים שכר שהוא הוא מדהים. עכשיו, הם יכולים לבוא ולומר, אנחנו מנהלים ערך של מיליארדים, זה השכר הראוי. מה התובנה שלך במקום הזה? אני חושב שאיבדנו קצת את חוש המידה. אני חושב שמנהלים צריכים להיות מתוגמלים כראוי. הדומני שמנהלים לא רק בבנקים, גם בגופים אחרים, קיבלו כדבר מובן מאליו, שכר שנתי של 8 מיליון, 10 מיליון, אלה בהחלט דברים. אני חושב שאני פעם אמרתי שאני לא מכיר מנהל שווה יותר ממיליון שקל לשנה. וואו. נכון שאולי זה צנוע מדי. אתה שומע אבל, עכשיו בתור... אבל אנחנו שומעים היום דברים הרבה יותר גבוהים. יש גם הנושא של תגמול, זה נושא שאפשר לדבר עליו הרבה, ולא כדאי להקדיש לו יותר מדי זמן. זאת אומרת, אומר, אני לא מכיר מנהל, בעולם אגב, כן. שמביא ערך של יותר ממיליון שקל בשנה. בחודש. בחודש. כן. הבנתי אותך. מיליון שקל בחודש. לא, זה גם שכר שאפשר, אתה יודע, משאיר שקית בוטנים בשבת. נכון. עוד תובנה אחת מתוך הספר החדש, שהיית שמח שהקורא בארץ או הקורא הבינלאומי ייקח אותה איתו. עוד תובנה על מה שנקרא, אפופו עולם הבנקאות, אפופו מדיניות הכלכלה. תראה, דבר שאולי לא כל כך מהספר החדש, אבל גם
הספר שיצא לאור, אני חושב שלא הראית אותו עוד. הוא כל הזמן ברקע. כן. כל הזמן פה על הכתב. טלי הבימאית שלנו ורפי העורך פשוט מלטפים אותו כל העת. בסדר. אז התובנה שאני חושב איתו, תובנה מאוד חשובה, זה שאנחנו היום בוכים על מבנה מערכת הבנקאות, על הריכוזיות וכל היתר, במידה לא קטנה, בנק ישראל הוא זה שתרם למבנה הנוכחי. דווקא בנק ישראל. אם תחזור חזרה לשנות הראשונות, מבנה מערכת הבנקאות אז היה מאוד לא ריכוזי, מאוד מאוד מפוזר, ובמורצת השנים העסק הזה הלך והידלל, וזה נבע במידה לא קטנה מהמדיניות המוניטרית שננקטה. עכשיו, בנק ישראל צדק במדיניות מוניטרית מצמצמת, אבל המכשירים שהוא השתמש בהם גרמו לכך שהמוסדות הקטנים לא יכלו להתקיים. מוסדות כאשר, קטנים כמו למשל? תראה, עם הקמתו של בנק ישראל היה חלק גדול מאוד מהבנקאות של הפריפריה, של המושבות, הרי השדה, הייתה בגופים שנקראו אגודות שיתופיות לאשראי. ככה זה התחיל. כולם היו מוסדות בנקאים קטנים, אחדים אפילו בינוניים, וכאשר שיעורי הנזילות עלו מאוד, והייתה תקרת ריבית, אז מוסדות קטנים, שזה היה הלחם שלהם, זו הייתה הפרנסה, לא יכולו להמשיך להתקיים. ונאלצו להתמזג לגופים אחרים, חלקם אפילו לא התמזגו, אלא פשוט התמוטטו. משהו אחד. הרוב הגדול התמזג לגופים אחרים, וכך נוצר המבנה הזה. שהוא כל כך. חמישה בנקים. ששולטים בכל הכסף. 90% פלוס. אגב, אחד הדברים המעניינים זה שהיום, בעקבות רפורמות שלכאורה היו מוצלחות, הריכוזיות עברה גם לענף הביטוח. נכון מאוד. יש לנו שם היום ענקים פיננסיים. חברות הביטוח עד לפני לא הרבה מאוד שנים, היו קטנות מאוד יחסית לבנקים. היום הם גופים במקרים שלנו גדולים לא פחות. משהו אחד עליך שאף אחד לא יודע. משהו שאף אחד לא יודע. כן. אני לא יודע אם יש דברים שאף אחד לא יודע. אני למשל אוהב לצלם. לצלם. אני לא בטוח ש... הרבה אנשים מודיעים לך. זה דבר חשוב. איזה יופי. אז אני רוצה להגיד לך כמה דברים. קודם כל, יש לי עוד הר של שאלות לשאול אותך על מחירי הדיור, על תהליכים נוספים במדינת ישראל במשק וכלכלה, כי אתה באמת אחד האנשים היחידים שחוצים את המשק על שלל תפקידיו עשרות שנים. ואני מזמין בנחת ובמועד המתאים שניפגש שוב ביחד. מה דעתך? בסדר. בשמחה. אבל לא דיברנו על טבע. אתה יודע מה? ועוד לא דיברנו על טבע, שרק זה, רק זה שיחה שלמה, במיוחד בימים האלה של העסקה הגדולה. אז תן לי מילה אחת קטנה על טבע ונרחיב בה במפגש הבא. תראי, אני חושב שהמהלך שנעשה עכשיו של רכישת חברת אלרגן הוא מהלך נועז, אבל יש לו סיכויים להיות מוצלח מאוד. היום השוק הפרמצבי זה שוק של ענקים, וטבע נכנסה, כשנאמר לפני לא הרבה מאוד שנים, שטבע רוצה להיות אחת מ-20 החברות הגדולות בעולם, זה היה נראה חלום רחוק. היום אנחנו מדברים על טבע כאחת מ-10 החברות הגדולות בעולם. זה לא ספק הישג גדול למשק הישראלי, ולמי שמנהל את טבע היום. ודווקא, וגם אתה כמי שמכיר את הדירקטוריון הזה כל כך מקרוב של חברה שבאמת חוזרת על שוק התרופות הגנריות ועכשיו משחררת את התלות מהקופקסון כבאמת כקטר גדול, אז אתה בא ואומר... הקופקסון הוא אבל, דבר חשוב. אתה בא ואומר, העסקה הזאת, דווקא עם העלייה הגדולה בתוך מחירי המניות, אתה בא ואומר, על המשק הישראלי תשפיע איך? אני מקווה שהיא תאפשר... להרחיב, יש לטבע מפעלים במקומות רבים מאוד בעולם, אבל חלק ממפעלי הייצור החשובים נמצאים בישראל. מרחץ. ואני חושב שאפשר יהיה לפתח אותם. תודה רבה לך מאוד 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 על המפגש הזה, ואנחנו נשוב וניפגש כאן בשמחה. קודם כל, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, ואנחנו נשלח אליך אל הטלפון הסלולרי תמונה מתוך המפגש הזה, אליך לוואטסאפ, אנחנו נהדהד אותו ברשתות החברתיות, וגם אתה מוזמן להעביר אותו על מעגל האנשים שלך.